שימו לב, יש פה מנגו, וזה מנגו עם בליטה. כמו שיש את המנגו הזה עם בליטה, יש גם מנגו עם בלי בליטה, אלא עם שקע. ניתן לראות שהבליטה היא בצד ולא לא ממש פה בקודקוד, אלא הבליטה היא בצד. וכמו שיש כזה עם בליטה כאמור, יש כזה עם שקע בפנים. נראה לי שזה מבדיל איזה פירול לגברים ואיזה פירול לנשים, כי זה רק סמלי, הבליטה והשקע האלה. יש את זה בעוד פירות, כמו שהראיתי בעבר, זה מנגו ירוק עם קצת אדום, אבל הצבע פה פחות משנה.